חברים. אז כפי שאתם רואים, אני הגעתי, בואו ניכנס עכשיו לקלאש רויאל. כפי שאתם רואים, אני בשביעי, שזה ממש מכובד, אבל יש לי עוד ניסיון אחד. אז אני רוצה להראות לכם, להראות לכם את המשחק, שאם אני מפסיד או מקבל את הקנון קארט, שזה ממש מטורף. הגעתי ל7 ניצחונות, שזה פשוט מטורף לגמרי. אני חייב לומר לכם שממש התאמצתי להגיע לפה, ויאללה בואו נשחק, נראה איך ילך. נבחר את הוולקרי, בואו נבחר את הקשתיות, ארצ'ר, בואו נשחק את רויאל ג'יינט. יאללה בואו ניקח את הלאבאונד חברים. אני ממש מתרגש לקבל את הקלף הזה, הוא ממש כאילו מטורף. בואו תראי אותו, בואו נראה אם הוא מקליט. כן, מקליט חברים, הכל בסדר. הנה הוא שם פה, וואי כל הכבוד. וואי איזה באסה. וואי כל הלחץ מגיע חברים. תדעו שזה ממש לא פשוט לשחק. וואו חלול מטורף. תראו איזה לחץ פה מגיע. הנה עכשיו וואו שמתי. כל הלחץ מגיע חברים. תדעו שזה ממש לא פשוט. יו ארצ'רס וואו מדהים מטורף, אני חייב לציין. הנה אנחנו עכשיו מורידים לו בית קוראים לנו את הבומבר. לא, אני חושב שלא נצליח. זה לפחות ניסינו. בוא נשים פה מוסקיטיר. מטורף, הורידו את הסקלטונים. כל הכבוד, אני חייב לציין. בוא נשים פה ארצ'ר, שהורידו את הפרינסס. וואי, הורדנו לו את הג'יינט. הופה, הורדנו לו בית, וואי. מטורף, אנחנו לא צריכים עכשיו לעשות הגנה מטורפת. שים פה את האקסקיושנר, מהר. וואו, שלא יורדנו בית, זה סכנה ענקית. שלא צריך להוריד לנו בית. כל הכבוד חברים, עשינו את זה. מטורף. הורדנו לנו את הפרינסס, כל הכבוד. אומייגאד, ראיתם את זה? הוא לא נגע בבית. אומייגאד, הוא לא נגע בבית חברים. וואו איזה פוש אדיר, אני לא מאמין. אני באמת לא מאמין שזה קורה חברים. איזה פוש מטורף, אני חייב לציין. מדהים מה שקורה פה. וואו חברים, אני רואה שאנחנו הולכים לנצח את זה. לא משנה מה יהיה, אבל הם ממש קרובים אלינו, אנחנו פשוט חייבים לנצח אותם בכל מקרה. למה זה יכול להשתנות. וואו, הוריד לנו בית, לא נורא. אנחנו עושים פה הגנה מטורפת. וואו, הם ממש קרובים לנצח אותנו. ניצחנו את זה חברים, אני ממש מתרגש, אני לא יודע מה להגיד לכם. קיבלנו את הקנון קארט, אני בשיא התרגשות. בואו תראו, קיבלנו את הקנון קארט חברים, אני ממש מתרגש, אני לא מאמין. בואו תראו, קנון קארט, שיפור. הנה, זה הדק שלי, שיניתי אותו ואני עליתי לארנה 10 ואני עוד מעט עושה לכם פתיחת תיבות מטורפת. יש לי פה את הסופר מג'יקל ג'סט, ומגיע לי עוד כמה תיבות, עוד 2 תיבות. וחברים זה מטורף, קיבלנו את הקנון קארט, אני לא מאמין שזה קרה. בואו נשפר אותו לבל 2. מטורף חברים, קיבלנו את הקנון קארט.
וחסר לי רק את הדלוג ויש לי את כל הלג'נדרים חברים. סליחה על השעון מעורר. אז לפני שאתם רואים, זכינו בקנון קארט לבל 2 ואני לא מאמין. אז סרטון מטורף. להתראות חברים. I see what you're wearing, there's nothing beneath it. Forgive me for staring, forgive me for breathing. We might not know why, we might not know how, but baby tonight, we're beautiful now.